השירות הוא חשוב, הוא קריטי בשביל שימור לקוחות, בשביל לקוחות חוזרים, בשביל כל הדברים האלה. עוד יותר. אבל פחות בשביל להעלות את המחיר של המוצר עצמו. למה? כי המוצר הרבה פעמים יש לו מחיר שוק, למה? פחות או יותר. אבל אם את יודעת, לא, נכון, יש מחיר שוק, אבל אם את יודעת שיש מקום, שאת באה, ואת מרגישה כמו מלכה, לא יושבים לך פה עוד 20 אנשים, מישהו בא אלייך וניגש ורואה אותך, ומתאים לך בדיוק מה שאת צריכה, חסך לך זמן. כן, אני מוכנה לשלם יותר, חד משמעית. חד משמעית, אני אלך לחנות, שאני מחכה בה פחות תורות, גם ברמה של מכולת, ושיש בה יותר מבחר, ושיש בה הרבה דברים שיוכלו בעצם לחסוך לי זמן ואנרגיה. בדיוק. שווה כסף לגמרי. כן, בסוף אני עמוסה, החיים שלי עמוסים, מישהו שבא ומנגיש לי משלוח עד הבית, או שהוא עושה לי את החוויה הזאת של התאמה, ושל חמימות, ושגם חוסר המוניות. נגיד, אני באה עמוסה, מחפשת משהו לחתונה, אני צריכה את הנינוחות הזאת, כאילו, שנייה להבין מה אני רוצה. לפעמים אני אקנה סמלה לחתונה, במחיר פי 1.5 או פי 2, בגלל השירות מסביב, ולא בהכרח בגלל המוצר עצמו. חד משמעית. כי תיאורטית, אותה מעצבת שהצבעת הבגד הזה, גם יכולה לעצב לחנות אחרת שמוכרת את זה ביותר זול. כן, שיכולתי להגיד לה, תשמעי, יש לי ג'וק כזה ואני רוצה כזה והיא יכולה להתאים לי. חד משמעית.